אבל תתרחק מזה, אלי, בוא. לך ליד יובל. אין, זה לא עובד. איפה היה עוד טיסקום, כי הוא היה טיסקום כי הוא לא הצליח לקרוא את השיר. אלי, תדבר. תביא רגע. זה עובד. אלי, בוא. בוא לחדר של עידן. בוא. למה לא? אלי, המיקרופון אצלי ואתה לא תקבל. נו. אם אנחנו נהיה אחד ליד השני הוא יעבוד. היי. כל העניין, תנו לשתות משהו חם. תדבר. מה? תדבר. אלי, זה חדשות, תדבר. חדשות. נו, תעזוב את זה. לא, הנה, עובד. אבל שאלי יהיה הנה. לא, איפה זה של המדונה? זה של המדונה? לא, זה שלהם. מה זה של המדונה?